מאוד ושבוע טוב מאוד עם מלא בשורות שמחות. גם השבוע אנחנו נהיה כאן כל לילה ונספר לכם הלילה הזה למה הוא טוב מאוד מקודמו. חברים, זה לא צחוק, שימו לב לידיעה הזו. או-טו-טו שלום עם סודן. מי היה מאמין? וואו, אני תמיד חלמתי לנגב חומוס בחרטום. היי, זה יופי, ותראו מה זה, תראו שכמה מדינות רוצות להגיע איתנו יותר ויותר לנורמליזציה, תראו. מחכים לסעודים אחרי סודן, ועומן, וניג'אר, ומרוקו. חבר'ה, מה הולך פה? בקצב הבא הזה אנחנו, הבאים שיחתמו איתנו, זה יהיה וולדרמוט, המכשפה הרעה מהצפון, דארט ויידר וגרגמל. אם הייתי יודע להגות את כל השמות האלה כמו שצריך, זה היה טוב. וברצינות, שימו לב, אתמול היינו בבידוד עולמי, נכון? ועכשיו אנחנו הילד הכי מקובל בכיתה. אז תנו לנו עד מזה, חבר'ה, תנו לנו, אנחנו רוצים עוד מדינות. זה לא צחוק, זה רציני, זה שמחה גדולה. ואם אנחנו כל כך מקובלים, אז שימו לב לזה. נדבקו ברצון לעלות, כן? למרות אתגר הקורונה, כ-15,000 משפחות מכל העולם בחרו לעלות לארץ השנה. אני אומר, למה לא? הרי להיות נעול בבית, להשמין, לריב עם הילדים בזום, לעשות מרתון נטפליקס וטאקי, אפשר בכל מקום בעולם, נכון? אז אם כבר בבידוד, עדיף פה בארץ הקודש. וולקאם, אחים ואחיות, תבואו בהמוניכם, אנחנו צריכים אתכם פה. ותראו את זה. ניסוי מעניין של ארגון נעמת, שהלך את הגננות להתקשר, לעדכן במשך יום אחד רק את האבות. והתוצאה הייתה מביכה. כן, האבות התחמקו, הם לא ידעו בדיוק מה להגיד, ובעיקר אמרו, תתקשרי לאשתי. הקלישאה הזאת, גברים, מה קורה איתך? מה זה הבושות האלה? ככה אתם מצדיקים באופן הכי שטוח את הסטיגמה? אצלי, אגב, זה ממש לא היה קורה. אני הכי חד בדברים האלה. מי לומד, מתי, איפה, מתי הוא מסיים, מה אסור לשים לו בסנדוויץ', והכל רשום לי בפתק. שאיפה הוא? תתקשרי שנייה לאשתי, תראי שהיא, תשים לי את הפתק הזה על המקרר, איפה שכל הקניות, על המגנט הזה. בסדר? אוקיי, אני כמוכם, כל הגברים, מה לעשות? חברים, העתיד כבר כאן. תראו את זה, קבוצת סטודנטים הולנדית יצרה רכב שמורכב מפסולת שנשלחה מישראל. איזה יופי. קודם כל, זה חדשות באמת טובות ומשמחות, שמישהו בכלל מתעניין בזבל שלנו. והשאלה היא, איך הם יפרסמו אותו אחר כך ביד שתיים, כשהם ירצו למכור את הרכב? זבל של אוטו? אוטו פח? מכונית יד ראשונה מחיריה, לא יודע, צריך לחשוב על זה, אבל חבר'ה, אתם מוזמנים לשלוח לנו הצעות, הכתובת שלנו תופיע פה במהלך הלילה הזה על המסך, שלחו לנו, אנחנו גם צריכים את הסרטונים שלכם, קיבלנו לא מעט סרטונים של פיימינג, שזה הפוך משיימינג, ואנחנו רוצים לראות עוד מעשים טובים שקורים פה. אוקיי, מאפייה בארצות הברית טוענת שהיא יודעת לחזות את תוצאות הבחירות. השיטה שלהם מאוד פשוטה, עוגיות כחולות למעמד רפובליקני, אדומות לדמוקרטי. אוקיי? לטענתם זה הצליח הדבר הזה, כבר 9 מערכות בחירות. וואו, אהבתי את זה חבר'ה. אני כבר רואה את הגרסה הישראלית, מצד אחד בורקס פטריות, מצד שני מעמול פיסטוק, במקום סקרים שעולים מיליונים, אס-אמסים מעצבנים, טלפניות שמתקשרות ואומרות, אם הבחירות היו מתקיימות היום, מה היית בוחר? אז במקום זה תעמיסו אותנו בפחממות ושומן טרנס, שנראה תמיד סגל ואמנון אברמוביץ' מנתחים את האחוזי הקולסטרול בדם של המצביעים. זה הרבה יותר מעניין. ואם כבר בחירות והוגיות, תכניסו קצת ריקודים. יאללה, נו, חבר'ה, מסתם. היי, מסי, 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 ועוד בארצות הברית, שימו לב, שני דביבונים פרצו לבנק בסן פרנסיסקו, פיזרו את הניירות, פתחו קופסאות עוגיות, כן? והשוטרים שהגיעו למקום לא עצרו אותם, כי הם היו עסוקים בלצעוק לשודדים במסכה, מי זה? מי זה? מי זה? בסוף הם התקשרו לצדי צרפתי כדי להחליט אם להעביר אותם לשלב הבא. כן, אוקיי. והנה משהו באמת טוב, שימו לב, זה ידיעה טובה אמיתית. בואו נראה אותה. אנדי רם, מרכז הטניס, התאחדות הקבלנים, כבר אנחנו רואים סרטון של הדבר הזה, חברו יחד על מנת לגייס כספים עבור רכישת מחשבים לילדים. ילדים שחסר להם בתקופה הזאת, והכל במסגרת הקמפיין הזה. אנדי רם הלך לעבוד ליום אחד כפועל בניין. אוקיי, לילה טוב לטניסאי האגדי, האולימפי, כוכב גולדסטאר וקבלן בנייה בזכות עצמו. אנדי רם היקר, מה שלומך? בסדר גמור, סטו ורקר, איזה כיף. טוב לשמוע אותך, טוב לשמוע, ואני יודע ש... אתה בהפסקת בנייה, אני רואה אותך פה ממש חופר.
אני אגיד לך משהו, לא במקומך, כן, בתור חבר, אני ממליץ לך לא ללכת לגור בבניין שבניתי. אוקיי. יפה, תגיד, למה גייסו אותך? ספר לנו, מאיפה היוזמה הזאת הגיעה? קודם כל, פרויקט מאוד מאוד מבורך ומרגש אותי. אנחנו מדברים עכשיו בטלפון, זומים היום, כולם מחשבים, גם הילדים שלי, אבל יש המון המון ילדים בארץ, מאות אלפי ילדים שאין להם את היכולת הזאת, לא יכולים ללמוד, לא יכולים להתחבר למערכת החינוך, בגלל שאין להם עכשיו בבית, זה נראה לנו דבר הכי טריוויאלי. עשתה יוזמה משותפת של באמת התאחדות הקבלנים ובוני הארץ, יחד עם מרכז הטניס, לבוא ולהעלות את המודעות לנושא, לגייס כסף כדי לתת לאותם ילדים שאין להם את היכולת לקנות מחשב, לתת להם את המחשב עד הבית. וכמובן שאיך שפנו אליי אמרתי, ברור שכן. איזה שאלה? קמפיין כזה ש... אנחנו רואים אותך, אגב, תוך כדי אנחנו רואים אותך שאתה חופר פה באמת ועובד שם, זה לא פשוט כל העניין הזה לאכול חצץ בתור ספורטאי שהמזון שלו עתיר חלבון, ואני יודע שעד כה גויסו למעלה מ-200 אלף שקלים, נכון? זה כ-70 ילד קיבלו ערכות מחשב משוכללות ביותר, נכון? אפילו יותר, יש אפילו יותר מ-70 ילדים, ולמעלה מ-200 אלף שקל, כן, זה יביא הרבה מאוד מחשבים לילדים שלא יכולים לרכוש את זה. היינו באתר בנייה, אני בניתי ועשינו כביכול ש... וואו, זה קשה לבנות. ואז הבאנו את נשיא, תחדות הקבלנים ובוני הארץ, לטניס, שינסה לשחק. היה לו מאוד קשה. ואז בסוף, אתה יודע, זה קשה. בואו, ילדים שאין להם מחשב, זה באמת קשה. נכון. הם באמת מזוהים עם הקושי הגדול, ולהם אנחנו עוזרים וצריכים לתמוך, בטח בתקופות כאלה. אז זה, אתה יודע, זה כיף להיות חלק מדברים כאלה, להיות בצד הנותן, בצד שיכול להעלות את המודעות לדברים האלה. יפה, אדי. אדין, תקשיב, קודם כל כל הכבוד, ואנחנו גם נרים להנחתה פה לצופינו, שיכולים להיכנס לאתר התאחדות הקבלנים ובוני הארץ, ולהמשיך לתרום לאותם ילדים שזקוקים למחשב, במיוחד בימים הקשים האלה. ואני מודה לך, אנדי, שנתראה על המגרש בעזרת השם. תודה לך, תודה, גיל, אוהב אותך, נשיקות, ביי. נשיקות, תמשיך לעשות דברים טובים, נשמה. תודה, תודה לאנדי. אוקיי, חברים יקרים, הוא היה בן שנתיים כשמשפחתו עלתה מניו יורק. הוא למד ניצוח, פסיכולוגיה, ואפילו היה רועה צאן. מזלנו שהוא חזר לתחום המוזיקה, זכה בפרסי אקום, פרס שיר העשור, והוא לא מפסיק לרגש אותנו. האורח הראשון שלי מיד כאן. יס! יונתן רזאל! התותח, איזה כיף שאתה פה, איזה כיף, איזה כיף. וואו, גיל. איך אתה מרגיש בימים אלה? נראה טוב, לא נראה. זה לא אני כזה, לא אני. תאורה טובה, זה מסדר את כל העניינים. ביגוד וזה. טוב, אנחנו בטוב. אנחנו בטוב, סך הכל בטוב. אני יודע שבאת אלינו משיעור שאתה בעצמך מלמד, נכון? יש לי כולל, יש לי קבוצה של תלמידים שאני לומד איתם. כן, משתדל בבוקר. זה ככה התחלת היום שלי, עד אחת, אחת וחצי, מנסה להיות... כל יום או... כל יום אתה מלמד... לא, אני לא מלמד, מלמד, נמצא עם קבוצה של... ואיך החבר'ה מגיבים לזה שיונתן רזאל בא ללמד אותם, בא ללמוד איתם? יש התרגשות? קודם כל מה שמדהים זה, שלא משנה, לא מעניין אותם בכלל, זה גדול. זאת אומרת, זה תחום אחר, ששם אתה נבחן בכמה אתה באמת רוצה את זה, כמה אתה שם, כמה אתה מרוכז. כמה אתה יודע בטח גם, לא? כמה אתה יודע, נכון, וזה, אתה יודע, אני קצת, לא גדלתי בעולם הישיבות שאני כזה, אתה יודע. כאילו, כשאני בגיל 14-15 התאמנתי 6 שעות ביום פסנתר, הם חזרו על גמרות ושס, ואתה יודע. אבל אתה יודע, אני טוב בזה, אני אוהב את זה, אני מחובר לזה מאוד. אתה טוב, תשמע, אני זוכר אותך, נספר לצופים. גילוי נאות, גילוי נאות. גילוי נאות, גילוי נאות, נכון. בתקופה, בצבא נפגשנו בלהקות הצבאיות, אתה היית מוזיקאי מצטיין, היית מאבד של הלהקות, אני הייתי בלהקת הנחל, ויצאנו להיפגש, שחק בדשא, וכבר אז היית, היה שם קצת דשא. דרום תל אביב, לשם דרום תל אביב. בית הצנחן, היה לנו מלא דשא. כן. בטח. בית הצנחן, אחרי זה עברנו בית השריון. אחר כך עברנו לבית השריון, נכון? היינו בהרבה בתים, אבל אתה, מה שהופתעתי זה שהיית רועה צאן, תקופה אפרופו דשא. זה אחרי הצבא. אחרי הצבא בעצם סיימתי תואר ראשון, והתקבלתי לתואר בחו"ל. ואז כאילו עשיתי איזו הפסקה, אמרתי, תשמע, זה... כמו שאתם נוסעים להודו, או לא יודע, הייתי פשוט חייב איזה זמן ש... מה זאת אומרת? יום אחד קם אדם פתאום ואומר, אני הולך עכשיו עם החיזות... חלמתי על זה הרבה זמן, לא בדיוק רועה צאן, כמו שרציתי לגור בחווה כזאת שמגדלת, שיש לה גבינת עיזים, ו... זה היה אצל משפחת הר סיני, סוסיה. בסוסיה, נכון? מדהים.
ושם גם באה, כאילו, החזרה בתשובה התחילה באיזה גיל? לפני כן או שם בהשראה? קודם כל שהייתי בצבא, אולי אז בדיוק הייתי מן משבר, אבל הגעתי לצבא דתי, כאילו, אני בא מבית ש... הורים חזרו בתשובה, סיפור קצת ארוך, אבל... אבל הרבה בהשפעתך. אני יודע שאתה עובד למשפחה, לחשו לאוזן. הייתי ילד, אבל... אני תמיד הייתי ככה את זה מעניין, אני ככה דמות שמצמי. תמיד הייתי בין לבין, זאת אומרת, חזרנו בתשובה, אבל שלחו אותי לתיכון חילוני, הכי חילוני, כדי מלא מוזיקה. אחרי זה בצבא הייתי כזה דתי, אבל מחפש את עצמי. ואתה יודע, ואחרי הצבא באמת חיפש דרך שלי, התחלתי ללמוד. גם תורה וגם... פסיכולוגיה, כמו שהזכרת, וכל מיני דברים. ורציתי לגור במשק הזה, רציתי לגור ב... אבל זה מזמן, אחי, זה 20... נכון, מאז הספקת 7 ילדים. למדת אצל מנדי רודן, ניצוח, פסיכולוגיה. תעלוף, תעלוף. תקשיב, אנחנו עוקבים אחריך, מה זאת אומרת? וכמה אנשים רבים ריגשת, אגב, בין כל האנשים שהופעת איתם, או שעשית איתם דברים, בוא נגיד, זה התחיל עם יוני רכטר, כן. נכון? ארצי אז בזמן, או ארקדי, עשיתי המון, ארקדי דוחין. ארקדי, עכשיו עשית גם עם... ברי. שבקי עשית. שבקי, נכון. ועשית עכשיו את השיר... זוהר הרקיע. זוהר הרקיע, נכון? עם ברי. מי עוד חסר? מי החלום שלך לעשות איתו עוד איזה איחוד חיבור? קודם כל, כולם אהובים פה. אני אוהב מאוד את המוזיקה בארץ, וכל דבר שיש לי זכות... אתה, יש פה כל כך הרבה דברים מדהימים, ואומנים מדהימים, אבל אני אולי עושה משהו עכשיו... בחול, עושה משהו באנגלית, סודות, כל מיני הפתעות, אבל זה... מרגש, תשמע. אני אתן לך פה אחת מההוגיות שלנו, פה הוגיות המזל שלנו, שהם ככה, תיקח אחת, תפתח לך. וזה כשרות, זה בסדר. זה כשרות, זה הכל, כן. רק כשרות, פתיחה. מה? זה כשרות... צריך לאכול את זה? כשרות בגץ. זה. לא, תפתח אותה, יש בפנים פתק, זה הוגיית מזל, אנחנו נראה מה יצא לך בפתק, אתה לא חייב לאכול. אשמח לאכול, אכפת לי, אבל אני לא יודע מה זה. לא, אני אומר, בוא נסתכל בפתק, כי הפתק מסגיר לנו טובות על האדם, על האורח. בוא נראה. ממש כאילו, בא תשחית כזה עם ההוגיה, נקרא לי באמצע. עם עיניים כמו שלך, העתיד בטוח נראה טוב מאוד. מדהים, עם עיניים כמו שלך, העתיד נראה... אתה רואה? מדהים, תשמע, אני רוצה לדבר איתך שנייה על המשפחה. 7 ילדים והלימודים, שאתה מלמד גם אחרים. כל ההופעות, ואתה גם מתנדב ומופיע בפני, בחתונות גם, למי שקשה לו. איך יש זמן לכל הדברים האלה, ובדרך עוד עבר עליך משהו שבעקבותיו ככה כתבת את השיר קטונתי? מלא דברים, אחי. מאיפה הכוחות? איזה חמוד אתה. לא יודע, אני לא מרגיש שאני עושה כל כך הרבה, אבל אתה יודע. אני חושב שאני גיליתי שכאילו חושב שיש לך יותר ילדים ויותר דברים, ונהיה יותר זמן, כשאני אסביר את זה. כן, נכון. לא, תפשתי שתימא, יש לי בוקר פנוי, מה אני עושה עם הבוקר הזה? אבל, אתה יודע, זה דברים מאוד שונים ומשתלבים, ואני מת הרבה שעות ביום, ואוהב הרבה דברים לעשות. אתה יודע, הילדים גם, הם היו פה דרך אגב, כמעט. כן, ראיתי אותם, נורא רציתי שהם ייכנסו, אבל... ארבעה מתוכם, אבל... אבל הם, כן, הם ראו את העוגיות ואמרו, לא, אנחנו... עצום הזה, יכול להתפלל, שיהיה הצלחה. שיהיו בריאים. בדיוק הבן שלי מאוד חשבתי עכשיו, בדיוק באתי, אבא, איך היה לימודים היום בכולל? זה חמוד. איזה. ארבע וחצי כזה, חיים את זה, את התורה. לא יודע, זה דברים מקבילים, זאת כאילו היצירה יש את הזמן שלה, הלימוד יש את הזמן שלה, הופעות יש את הזמן שלהם. אתה יודע, בעל, אתה יודע, גם להיות בעל זה הרבה, אתה יודע. והשיר הזה באמת, השיר קטונתי, יש בו כל כך הרבה כוח, הוא מרגש מאוד. חמוד. ובאמת הוא בא מאיזשהו כאב, נכון, או בתודה. אז אני אגיד לך, זה... רבקה נפגעה, נכון? כן, רבקה כמעט באה גם כן, היא הבכורה. אבל אני אגיד לך סוד, שהרבה לא יודעים את זה, השיר הזה בעצם נכתב לפני שזה קרה. ואחרי שזה קרה, באמת כתבתי שיר אחר, זה נקרא שיר על השם, שזה באמת בכלל... זה הולך בערך ככה, שזה רק ההתחלה שלו, שזה... Live to that, live to... זה... אוקיי, אוקיי. איזה יופי. ואני בחסדך פתחתי, הגל ליבי בישועתך. ואני בחסדך פתחתי, הגל ליבי בישועתך. אשיר על השם, אשיר על השם. על השיר, לא. אשיר על השם, כי גמר עליי. אשיר על השם, אשיר על השם, אשיר על השם, כי גמר עליי. איתך, השיר הזה,
הוא באמת פסוק מתהילים, ואני בחסדך בטחתי, יגיע ליבי בישועתך, אשיר על השם כי גם עליי. אז באמת, דיברת על התקופה הזאת שעברנו, זה קשה לי גם לתוכנית הזאת. קשה לי גם לקורונה, זה קשה לי בכלל. שהייתי במצב באמת נוראי, לא מאחל לאף אחד, אתה יודע, יש הרבה צרות, אבל באמת ראיתי בת שלי בין חיים למוות, ואני בצד כאילו מוריי וחבריי ואחיי וזה, החלטתי שאני עכשיו בטוח יהיה טוב, שיהיה טוב. אני בוטח בשם שיהיה טוב, ואני, גם אם זה לא, אתה יודע, זה לא כספומט, זה לא... אבל אני פשוט חי שהולך להיות טוב. מאמין שיהיה טוב, בוטח בשם, שמה שלא יהיה לטובתי, וגם אם יהיה לי קשה להבין את זה עכשיו, יהיה לי טוב. וחייתי כך, אחי, עם השיר הזה, פשוט יושב ליד הבא שלי, שהייתה במצב בין חיים למוות ממש, ולא תפקדה, ולא לא הגיבה וזה, שרתי לה את השיר הזה, אחי. מדהים. ואתה צריך לראות אותה מנגנת את זה בת מצווה שלה בלי עין הרע. וואו, וואו. עברו 10 שנים. מה אנחנו יודעים? אנחנו קטונו. מה אנחנו מבינים ויודעים איזה אנרגיה אבא נותן לביתו. דווקא שמה זה היה יותר כאילו הצילני נא. נכון. זה יותר כאילו בדיעבד. אני חושב שזה שיר שהוא היה גם הכרת הטוב אינסופית על מה שקיבלתי עד אז, גם תפילה לשמירה. ושזה באמת אני... כשעבר עליי האסטון הזה, עבר עלינו התקופה הזאת, אז היה מין... הלך איתי הצילני נא, זה התפרסם אחרי זה. אבל זה באמת נכתב לפני, זה נכתב לפני. מדהים, אז תקשיב, יונתן, אני יודע שאתה עושה הרבה דברים טובים, יש לנו פה הפתעה קטנה בשבילך. בוא נראה אם אתה מזהה את הקול הבא. לילה טוב מאוד לקול הבא. לילה טוב מאוד? מי איתנו על הקו? לילה טוב מאוד, בלי להסגיר? מי איתנו בזום או על הקו? או באוויר? לילה טוב. יונתן. מי? מי זו? אחותי. יפה, טוב, זה לא חוכמה, לא, אפילו היא צריכה טיפה לשנות את קולך בקטנה. ריקה, רזאל. מעניינים. מה שלומך? תוריים טובים, ערב טוב, לא יודעת. לילה טוב מאוד, תשמעי. לילה טוב, לילה טוב. אצלכם אור. הנה בת יחידה, פנטונה. זה משפחה מוזיקלית, שיר שכתבו לך לבר מצווה, לבת מצווה. אפילו זה אתה יודע. אתם משפחה, אתם... הנה בת יחידה. מחזיקה בדעתה שבנים הם גזרה, אתה מבין? אתם משפחה כל כך מוכשרת, עד ואהרון ויונתן, שגם... תספרי לנו דבר טוב עליו, את יודעת מה? בשביל זה נתכנסנו. משהו טוב? על יונתן. כן, יש מלא, אבל משהו משפחתי. יש מיליון דברים טובים. יונתן הוא אחי הבחור, למדתי ממנו כל מה שאני יודעת. בן אדם מדהים, הוא איש משפחה מסור, כמו שאתה שמעת. כל דבר שהוא עושה זה מעל ומעבר, זה לתת את 100% שלו, הוא גאון בכל מה שהוא עושה. היינו, אתה יודע, זה תור ילדים. קיבלת עוד שני שירים עכשיו על המילים האלה. כן? היה לנו להקה, הוא היה מנהל הלהקה. נכון, הופעתם בזמנו אצל רבקה מיכאלי, בטח, אתם ידוע. הוא היה מנהל הלהקה, כותב היוצר. והוא כתב לך משהו אתמול גם? אתמול עשית משהו ש... אז זהו, בדיוק יצאתי היום עם סינגל חדש, נקרא פעימות הלב. פעימות הלב. שיר מדהים, מדהים, מדהים שיונתן כתב, והוא כתב אותו... די מזמן, אולי 30 שנה, משהו כזה. אנחנו כבר על זה, אולי תזכיר את זה. אמנם אנחנו רק בני 30, אז לא יודעת את זה. היא כבר סבתא. כן, היא בת סבתא, סבתא בת 42. ריקה היקרה, וואו. אני, הזמן שלנו קצר, וגם נורא רציתי לראות אותך, אבל פתאום זה נהיה הכל קולי כזה. אז אני מודה לך שעלית וריגשת את יונתן, עם הסבא הטובים, היא סיפרה לי המון דברים טובים עליך. ואני מודה לך, ובהצלחה עם השיר החדש שיצא כבר. הזכות לעבוד איתו על השיר הזה, ותודה יונתן על הכל, על התמיכה גם, זה הכל. וואו, תודה ריקה על הכל, ואנחנו נעבור לפרסומות עם השיר הזה. תן לנו משהו ככה שלעבור איתו. פרסומות וחוזרים. מלמדות את האדם על החיבור. קיצור. יס! לילה טוב מאוד, יונתן רזאל פה באולפן, והוא הולך לרגש את כולנו עם שיר שיצא, אפשר להגיד, חם חם מהתנור, נכון? לא מזמן, עם ברי סחרוב. נכון, נקרא... זוהר הרקיע. זוהר הרקיע. זה בעצם ברכה שמברכים אחד את השני אנשים. אתה יודע, שיהיה לך לב טוב, טהור, עיניים פתוחות וזה, שאתה תאיר כזוהר הרקיע. זו ברכה מהגמרא, וטוב, זה...
גם מרחים את זה את הילדים, חלק מזה בערב יום כיפור. ברכת הבנים. לבך יגה תבונה, פיך ידבר חוכמות, לשונך יחיש רננות, אף אפיך ישירו נגדך, עיניך יאירו במאור התורה. שפתותיך יביעו דעת, קהילותיך תעלוז נמשרים, פעמך ירוצו לשמוע דברי עתיק יומים, פניך יזהירו כזוהר הרקיע, כזוהר הרקיע, פניך יזהירו כזוהר הרקיע, כזוהר הרקיע. כזוהר הרקיע, פניך יזהירו כזוהר הרקיע, כזוהר הרקיע. כמעט הגעתי. כמעט. ברי זה טון יותר נמוך. ברור, זה הרבה, הרבה. נסע לגיסה סוף. תשמע, חשבנו הרבה, מה זה, קודם כל זה היה מרגש, וכולם פה, העיניים שלהם... דמעות, דמעות. כן, מלוכלכות, כמו שאומרים. חשבנו מה היית, תשמע, כל כך הרבה דברים, בפסיכולוגיה, מלמד בכולל, מלחין, רועה צאן, כל הדברים האלה. מה היה יונתן אם הוא לא היה זמר? בוא נראה. כל מה שצריך בשביל להיות מלך, רועה צאן, נכון? מנצח, גם בדברים אחרים, הכל. אני יודע שהיית רוצה להיות... אחד מהשניים. או שהייתי פותח איזה בית קפה קטן. נכון. הם מכינים בעוגות, זה החלום שלי. אולי יום אחד נעשה את זה, אני ואשתי, משהו כזה של מאפים ובקטנה, מפגש כזה. ואתה יודע, קצת מצטער שלא הייתי איזה קצין, אבל... קצין, אני יודע שרצית להיות, אבל אולי עוד במילואים, לך תדע. מי ששומע אותנו, תגייסו אותו, זה הזמן. מה, יונתן, היה לי לעונג, תודה שהיית פה, תמשיך ליצור ולרגש אותנו, לעשות דברים טובים, שיהיה לך ולילדיך. זה קשור תוכנית כזאת של דברים טובים, שמחים, זה העיקר. משתלים. תודה, יונתן, תודה, יקירי, תודה רבה. וכבר תהיה איתנו הגורו שלנו לענייני עיצוב וחדשנות, שירה אליצור. בואו נראה אותה. שירה כרגיל, לא נשאר לנו זמן כמעט בכלל. אז בואי נרוץ על הדברים שיש לנו. איזה כיף שאנחנו קודם כל נפגשים כל תחילת שבוע. נכון, ותמיד אין לנו מספיק זמן, זה משאיר טעם של עוד. ותקשיב, אני עשיתי פשלה שבוע שעבר, כי כולם אמרו לי, איפה, מאיפה אפשר להשיג את המקרן שהראינו, הקטן הזה, המגניב הזה. נכון. אז זה של ויביטק, ואפשר להשיג את זה בסיוס אלקטרוניקה. עכשיו, תקשיב מה הבאתי לך עכשיו. הבאתי לך מכשיר שנקרא Air Max, אוקיי? וואו. אני מדליקה לך את זה, שאתה יודע, כולם נוסעים עכשיו לעשות השתלות שיער בטורקיה, ואי אפשר לנסוע עכשיו בטורקיה. אז זה משתיל לנו בארץ, אונליין. אז זה מה שנקרא מחזק את הזקיקים, שים את זה, אוקיי? זה מחזק לי את הזקיקים, בואי, אני כבר מרגיש שזה צומח לי. אתה מרגיש? אתה מרגיש מלא קרני לייזר הדבר הזה עושה, וזה גם זכה בחמישה... זה עובד! זה עובד! יאו, לא מאמין! אבל זה יכול לעשות לא רק ניסים גרם, זה יכול לעשות עוד הרבה דברים. לא, זה מחזק וזה, אפשר להשיג את זה באיירמקס, ותראה איזה יפה, מעוצב, זה מגניב. ממש יפה, וואו, חדש, שימו לב, איזה יופי. איפה משיגים את זה? אז באיירמקס. באיירמקס, אוקיי, מה יש לנו עוד? עכשיו, הדבר הבא שיש לנו... באיירמקס זה שם של מקום, אגב, לא? באיירמקס זה כאילו ליד מעיין חרוד. באיירמקס זה כאילו שיער מקס. מה זה? זה הכל ביחד! יו! זה, אפשר לעשות עם זה 100 שימושים, ואתם... וואו, זה סיכת מגייבר לכיפה. נשים יקרות. כן, ולא דברים. אפשר, זה גם מברג, וזה גם... זה צירה, ואפשר להיכנס עם זה... לדרדוס! בדיוק! זהו הלדרדוס! ויש את זה גם לנשים, בוורוד.
שאתה פשוט כאילו, אני בדרך כלל מתפחות, אז אני פשוט שולפת את זה, ואז אני כאילו... איזה יופי. ומקלפת הפו. לדרדוס לכולן. יום ואחד. אוקיי, מה עוד יש לנו? אתה שמעת שהחורף הגיע? וכבר היום היו רוחות על האיסטר ואפילו כמה טפטופים. נכון, נכון. אז הבאתי לכם כמובן, קודם כל, הסיכות מגאדג'ט שופ, וגם המטריה הבאה, איזה דבר. אתה מכיר את זה שאתה נכנס לרכב, ואתה רוצה כאילו שהמטריה תיסגר והיא לא נסגרת, ואתה לא מצליח להיכנס לרכב, ואתה נרטב כולך. ברור שאני מכיר, לכל הילדים, זה הבעיה. מזל רע נראה לי לפתוח מטריה, ואנחנו נלך על הקצה. כן, למה? זה מזל רע? פה זה הכל מזל טוב. עכשיו, אתה רואה? פתחתי את זה. אוקיי, אנחנו שנינו תחת מטריה אחת. נכון, הנה אנחנו פה עכשיו. ואז אני באה להיכנס לרכב, ומה קורה? תראה, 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 אני סוגרת את הרכב. יפה, מקסים. זה בשביל שלא, הטיפות כאילו לא ייכנסו, אבל אם אתה הופך... תקשיב, אני לא יודעת, אני תמיד מגיעה רטובה, רטובה, רטובה. הדבר הזה, אני עכשיו כאילו, אני לא מחזירה. זה שלי. טוב, תשארי עם זה את. יש לנו עוד משהו? יש לנו עוד משהו חמוד. אין לנו זמן, אין לנו זמן, אין לנו זמן. יפה, אוקיי. אז לצערי אין לנו זמן. גם ההוגיות, תודה לקרן לוי ביטון שעשתה אותם. שכחתי הרבה דברים, אבל תהיו פה מחר, יהיו פה מלא הפתעות. מחר יהיו פה איתנו כנרת בראשי עם דברים שלא ידעתם עליי, תחשוף פה מלא דברים. יהיו פה גם בהמשך השבוע ליעד והזמרת נרקיס. ואנחנו רוצים לחלוק כבוד ולהודות לאיש יקר. ומלא אור, שהיה איתנו תקופה והרבה לעשות טוב ולשמח אותנו, ליהודה ברקן, שהחיוך שלו והעיניים הצוחקות לא ירדו מהפנים גם בתקופות הקשות. יהי זכרו ברוך. אז תהיו איתנו מחר, יהיו פה הרבה הפתעות גם אלון גל. תנו חיוך, תרימו ראש, ואפילו בתקופה הזאת תזכרו שהכל לטובה. הגלגל מסתובב לפעמים טוב, לפעמים עוד יותר טוב. שיהיה לכם לילה טוב מאוד. מה עוד יש? מה עוד יש? הצעת אחיתופל מקובל כביטוי לעצה גרועה, נכון? זה גם נשמע אפל כזה, אחיתופל, בו! לא, למעשה, עצות אחיתופל היו טובות. הוא היה יועצו החכם של דוד המלך, אבל כאשר אבשלום מרד בדוד, חבר לאחיתופל אל אבשלום, חבר אליו, ואת העצות החכמות הוא התחיל לתת דווקא לו. מלחיץ, כאילו המוסד פתאום ייעץ לאיראן! אז דוד המלך ביקש מיועץ אחר, חושי, לחבור גם הוא אליו שלום, ושכנע אותו לא להקשיב לעצות אחיתופל. חושי אכן ביצע את שליחותו, מה שהעניק לדוד זמן להתארגן ולדכא את המרד. ואת הסוף אנחנו יודעים. דוד המלך, מלך ישראל, חי וקיים. דוד, מלך ישראל, חי, חי!